זה פשוט סטטיסטיקה, זה חוק המספרים הגדולים. ולכן, אחד הדגשים הכי חשובים שאני קיבלתי וספגתי ממנו, זה אחד הדברים ששומרים על הברכיים יותר, זה בעצם לפני שאנחנו ניגשים לאיזשהו תנועה שהיא משלבת אלמנט של סקואט, של האק סקואט, של סמית סקואט, של לנצ'ים, כל דבר שאנחנו שמים על עצמנו משקל כבד, ובעצם עושים את התנועה הזאת עם הברך של סקואט ושל האק סקואט, אחד הדברים הכי טובים זה קודם כל לשמן את הגלגלים. כמו שבחדר כושר יש לכם מכונות שצריך לשמן אותם, את הכבלים האלה, אחרת התנועה לא תהיה חלקה, כנ"ל גם הברכיים. ואחד הדברים הכי טובים שאנחנו יכולים לעשות בשביל לשפר את זה ולייעל את זה, בעצם לבצע כפיפה של הברך לפני שאנחנו ניגשים לתרגיל הכבד ולסט הכבד. יכול מאוד להיות, וגם אני אשם בזה, ואתם תגלו את זה ממש היום בסרטון, שהייתי פשוט נכנס לכלוב של הסקואט והולך all in, ופשוט הייתי הורג את עצמי עד שאני כאילו פשוט מת ולא יכול לנשום יותר מהסקואט. ובמזל הצלחתי להתחמק מזה. היום כשאני מסתכל אחורה אני אומר, וואו, איזה מזל היה לי שעל אף שהייתי טיפש, הצלחתי להישמר, אבל אני יודע שכנראה בגלגול אחר או מישהו אחר שהייתי אומר לו לעשות את זה, זה לא היה קורה. אז אחד הטיפים